טוב, יש לי דקה פנויה, אני מנסה להרוויח 75% ב-60 שניות. בואו נראה אם על הבוקר אני מצליח לעשות כמה לירות. בואו נראה זה מתקדם. הנה השעון, עוד 25 שניות. ירוק זה חיובי. יאללה, בואו נראה את אצבעות. באתר שלי זה אופשן. תכף נראה, יש לי עוד. נראה את הגרף. הנה פה מועד פקיעה, 3, 2, 1. ניצחתי. הרווחתי 75% ב-60 שניות.